You call my name, come running in, my friend. If I was ever in need, I would be calling your name. שלום אבא. שלום, אלו, תתחדש, מה יש לך ביד? מה זה? מה זה הדבר המדהים הזה? מה אתה עושה עם זה? אל תשחק אותה. תהיה טבעי. And it's time to unveil those beautiful eyes. There's a whole lot more than you realize. There's a shift going on that feel inside, and it's time to open you into the light. Can you see? איזה יופי, איזה יופי. דבר גאוני. Your name, it's coming. It's simply love, my friend, that lets you in. So come. יש פה תינוק, אם אתה רוצה. הנה דובי. בואי דובי. Tomorrow we can bring more friends around. טוב, עוד רגע. חיה. אז מאמינה כמה הוא גדל? שלום להרים שבחבורה. יואו, איך חסודה. שלום להרים שבחבורה. נראה לי שלי תצא יותר גדולה ממנו. שהוא עכשיו. שלום עכשיו להרים 300. תשמעי, באמת יש מצב. שלום להרים. מה זה? 300 זה הברית שעשינו. לא, היא תהיה. Inside so bright. Can you see the love you are? And you're looking on up to your home, the stars, remembering what it's like to be safe from in daddy's arms. זה חשמל, בדרך כלל בחשמל אסור לגעת. הוא מסתכל על לילה. זה יכול לשים מקרים. My name, come running in, my friend. If I was ever in need, I would be calling your name. And if it's a sunny day, it's time to unveil those beautiful eyes. There's a whole lot more than you realize. There's a shift going on that feel inside, and it's time to open you into the light. Can you see the love you are? It burns inside so bright. Can you see the love you are? זה לימי שערה עכשיו. יש לי כזה. יש לי דעתי. נו, עשית. מחגית? אז יהיה עוד אחד. לא, אני לא מתלוננת, זה מדהים. וואו. אלה נהדרים. זה חליפה. זה החליפה, את זוכרת? התכלת עם זה למטה לובשים. עם זה ומכנסיים. תראי את הגודל. מה? איזה יופי. אמא, אם תזוזי טיפה יותר רוני אחורה, תהיה אז כזאת חתיכה עם זה. זה משהו, איזה גודל, אלוהים. זה המכנסיים הכחולים. זה לקיץ, זה יותר גדול. זה עם ג'ינס, זה יהיה... חכי, אצלנו זה משפחה שלא נורמליים. לגמרי. זה כבר נשאר. כבר לא טוב. הנה, זה אחד. בייבי, תראה רוקסטאר. וזה שתיים.
וזה 3. וואו. זה הג'ינס. זה השמיכה מחגית אוי, זה מתנה. זה יפה. מחגית והילדים עם הדינוזאורים. בצבעים שאת אוהבת. זה בפורים, ארי יהיה חיפור. דבורה. דבורה. חיפו דבורה. זה דבורה. אוי, זה לא, ואבי, אתה קולט שאנחנו בנעלה השנייה. יואו. הנה, המכנסיים הקצרים. זה אפשר להשתגע שם אני מהדברים. לא צריכה לקנות לו שום דבר. לא, בטח שלא. וזה מורים, היא הייתה שם עוד חודש? 1,000 קילו היה לה. זה הבלי שרוול, את זוכרת? אז יש 1, 2, 3, ועוד 3. 4, 5, 6. זה אורך זה נשארנו לרוב. זה מחזיק גם טוב את השק עם הקקי. כן. איזה חמוד. איזה יפים. למות אפשר. מה? ליטל. מן ההיפופוטם. יש לו בובה. מה היפופוטם? לא, אני פה דורה. לא ככה, זה היא חיפו. זה מדנה מתנה. איזה מתוקה. דנה הייתה וקנתה מתנה. האוכל הראשון. איזה יפה אבל, מהמם. הסינור. יש מקום לסיגריות גם, ראית? נכון. אחרי האוכל, אתה יודע. ולזה יש את הכפית עם המזלג, הכפית עם המזלג של הסינור. וזה יש לנו את... היינו באיך קוראים לעיירה? במקימי. טיפסי. זה ממקימי. והנה המתנה. שלא רגילים לשתות יין, זה עובר מהר. החלופה. והילדים, זה בסדר, כיף לך. לא צריכה לנהוג. וזה מפלא. ומה שלא מוצא חן בעינייך, את יכולה להחזיר? מה פתאום? לא ראיתי כאן שום דבר שלא מצא חן. או תתן. לא, ממש. טירוף, חבל הזמן. אין לי מילים. תודה רבה. דקה, יש לי רק אחת. היין היה טוב, נכון? יותר ביד, זה מעולים אלה, מעולים.